רב לכם שבט בהר הזה. קדש ברוך הוא אמר למשה, לך תגיד לעם ישראל, טוב תתחילו לנסוע. נסעו לכיוון ארץ ישראל. אתם יושבים כבר כאן בהר הזה, בהר סיני, שנה. קדימה. כתוב ברש"י ככה, מה זה רב לכם? הרבה לכם גדולה ושכר על ישיבתכם בהר הזה. עשיתם משכן, מנורה וכלים, קיבלתם תורה, מיניתם לכם סנהדרין, שרה אלפים שרי מאות, זאת אומרת עם ישראל קיבל הרבה הרבה מהכדרים ברחוב, רב לכם. אתם נמצאים כאן שנה שלמה בהר סיני וכל הזמן רק מקבלים ומקבלים ומקבלים. עולים ועולים עולים הרבה ברוחניות. משל למה הדבר דומה? בן אדם רוצה לעבוד עם איזה מברגה. הוא קודם מחבר אותה לחשמל כך וכך זמן. עד שהבטריה טעונה הרבה. ואז נותנים לה לבצע עבודה. לקדוח, להבריק וכדומה. אבל קודם כל צריך למלא אותה. ככה גם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. נתן לנו את התורה, השאיר אותם בהר סיני הרבה, ועכשיו אומר להם תלכו לארץ ישראל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא דורש מבן אדם אף פעם דבר שהוא לא מסוגל לעמוד בו, אף פעם. כל אדם יעמוד במבחן הניסיון, כמו שהסביר הרמח"ל, בתחילת מסילת ישרים. הנה האדם לא בא לעולם הזה אלא לעמוד בניסיון. אבל איזה ניסיון? רק ניסיון שהוא יכול לעמוד בו. ככה גם כאן. הציווי ללכת לישראל הוא בא הרבה הכנה. הכי הרבה מאוד הכנה. רב לכם. עכשיו אתם בשלים ללכת. בכך בכל מצב שהוא הקדוש ברוך הוא נהג עם כל אחד מאיתנו. הפסוק אומר השם צדיק יבחן. אם כן כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהניסיונות שאנחנו עמדנו, עומדים ונעמוד בהם, הם ניסיונות שאנחנו יכולים לעמוד בהם, בהתאם להכנה הנפשית של כל אחד. רב לכם.